זו הייתה התוכנית הזאת, אם אני לא טועה, שפרסמה לראשונה כאן לפני, כמה זה היה? מתי אפרת? שבועיים, שלושה, נכון? שיש תעלומה סביב הטלפון הסלולרי של תאיר ראדה. תעלומה שקשורה למיקום שלו, להימצאות שלו, לאיתור שלו, לאיכון שלו, וזה חלק מהתעלומה הגדולה הנקראת פרשת זדורוב, תאיר ראדה, שאני לא אטעה אם נאמר שעדיין לא בא לפתרונה המלא, למרות שהאיש יושב בכלא כבר הרבה מאוד זמן. עורך הדין מוטי טימסית הוא פרקליטה של אילנה ראדה. שלום עורך הדין טימסית. שלום גם. אוקיי. אתה עורך דינה של אילנה, שאני מדברת על לעתים קרובות כמובן, לאיזה נושא? לנושא הטלפון או לנושא בכלל ההתנהלות השגרתית? אתה צריך לשאול. אז אני שואל, הנה ראית ששאלתי אותך. מה אתם עושים? מה אתה עושה בעצם עכשיו? אני מייצג את אילנה ראדה. כן. בכל העניינים הקשורים לתיק של ביתה המנוחה. יפה. אבל מה נשאר עוד בעצם לייצג? הרי האיש הורשע יושב בכלא ונגמר הסיפור לכאורה, נכון? השאלה מה נשאר לייצג בכלל לא במקומה, כי באמת... אני מצטער שאני שואל שאלות שאינן במקומם, אבל אני סקרן, אז זה בסדר. אני אענה לך. אוקיי, תודה. א', אני חייב לציין מרעיונות שראיינת את אילנה שהם הוגנים וישרים וכנים. תודה רבה לך, אני משתדל. ואני בדרך כלל לא מאזין לרדיו, אבל אני שולחים לי את הקטעים. תתחיל, זה מאוד יפה להאזין לרדיו, זה מאוד טוב, כן. הלוואי והזמן. בטח, אתם עורכי הדין עסוקים בלעשות כסף. טוב, די עם הצחוקים. תגיד, מה קרה עם הטלפון של תאיר? שמע, אומר לך כך, אני הסכמתי או שנתבקשתי יותר מדויק מאילנה לייצג אותה בעניין הזה, כן. שהוא לא ייצוג רגיל. כן. ברור בנסיבות. ובאמת טעיתי בכלל אם לקבל עליי את התיק ונפגשתי איתה, ושאלתי אותה שאלה שכמובן יפה להישאר ביני לבין אילנה, והיא לא יפה לרדיו. כדי שאני אהיה באמת משוכנע שבאמת אפשר להתקדם בכיוון מסוים ולא סתם לבזבז את זמני, ומעל הכל את החיים שלה. הרי היא כבר לא צעירה והיא לא ילדה, ויש דברים שצריך לעשות קו ולשים מאחור ולהמשיך הלאה בחיים. אבל היא לא מוכנה לשים מאחור את העניין הזה, כי היא חוזרת וטוענת וחוזרת גם באוזניי וגם באוזני אחרים, שיושב בכלא אדם חף מפשע. אני חושב שיותר מטריד אותה שהרוצח של הבת שלה מסתובב חופשי. שזה בערך אותו הדבר. זה שונה. אוקיי. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. יש לך מצב רוח וכחני, אני אוהב אנשים כמוך, זה בסדר, בוא נמשיך. לא, אני מוכן לדבר איתך. לא, זה טוב, אני לא אוהב מרואיינים שמסכימים איתי, זה בסדר. תגיד, בוא נגיע לטלפון לפני שיברח לנו הזמן. לתאיר היה טלפון, ואז דבר נורא קרה והיא נרצחה. עכשיו, מאז חלפו כמה 10 שנים, נכון? אמת. והיום פתאום נזכרנו להתעניין בטלפון שלה? אמר לך גבי, אני המום בדיוק כמוך. כן, אוקיי. ממה אתה המום בעצם, עורך הדין טימסית? אני אומר לך, אני הגשתי בקשה להחזיר את כל הדפוסים שלי רעה. אני לא יודע אם הציבור יודע מה זה תפוס ומה זה מוצג. אני לא יודע, ספר לי. לא חשוב. הדפוסים זה הדברים שנלקחו. למשטרה ולרשות חוקרת יש סמכויות לתפוס מוצגים לצורכי חקירה כאלה ואחרים. כן. אוקיי? אבל זה לא איזו סמכות שאתה יודע, אפשר לעשות כמה שהם רוצים. בגמר הצורך מחזירים. והצורך הזה לא רק שנגמר, נגמר מזמן, ולא נגמר מזמן, אילנה ביקשה אותו באמצעות עצמה או באמצעות אחרים, שנים רבות ועשרות פעמים, ולא קיבלה. אז הגשתי בקשה בהתאם לחוק, שבדקתי באמת את מצב העובדתי והמשפטי של הדברים, הגעתי למסקנה אישית שלי עצמי, שהמוצגים מוחזקים בידי המדינה, אני בכוונה לא אומר, לא משטרה, לא בתי משפט בכספות שלהם וגם לא פרקליטות, אני אגיד את המדינה ככלל, כי מעל כולם, שלא כדין. ועם הטענה הזאת ניגשתי לבית המשפט המחוזי בנצרת, ואכן, אומנם לא הייתה החלטה בטענה הזאת, אבל כתוצאה מתגובת הפרקליטות, קיבלנו לידינו את המארז של המחשב, ולא את הדיסק המקורי, שעדיין שם לא נשלמה המלאכה. לעניין הטלפון, היה סירוב מוחלט בכלל להשיב אותו, כיוון שהוא מוצג חקירה. אבל איך זה הולך במקרים האלה? כאשר משפט מסתיים וערכאות הערעור ממצות את עצמן בזו אחר זו, האם המוצגים האלה שהם כמובן רכוש משפחה אינם מושבים למשפחה? ברגע שיש צורכי חקירה אפשר עוד להחזיק אותם. כן, אבל דבי, זהו. החקירה עדיין קיימת? עדיין קיימת החקירה? אני שואל אותך. לא, מה פתאום? החקירה מתה מזמן כבר. נו, וגם המשפט, הליכי משפט, איפה הם? גם הם מתו מזמן. מה יש בטלפון הזה של תאיר ראדה? תמונות, צילומים, תכתובות?
לכן מסרים. לכן אני אעזוב טיפה רגע, אני חושב שצריך להחזיר אותם. ואנחנו באמת סברנו שאם לפחות לא נחזיר, נקבל את העתקים הדיגיטליים להבדיל. נכון, אתה צודק, אתה צודק. אוקיי, ופתאום, אגב, אני ערכתי את זה קצת קודם לכן, אבל השארתי את זה עם עצמי, כי אני לא שותף לאמירות, סלח לי על הביטוי, קונספירטיביות כאלה ואחרות. אני משתדל להיות יותר לוגי ויותר עם מחשבה עובדתית. אבל ערכתי את זה, אני אומר לך שערכתי את זה קודם, והופתעתי לגמרי, אולי ההפתעה הייתה קצת פחותה, שבאמת איבדו את הטלפון. עכשיו לשאלה הבאה. אין שאלה הבאה. תפרט את התשובה לשאלה הזו. מה זה נקרא איבדו את הטלפון? מה זה פה? משטרת לואי דה פינס? מה זה איבדו את הטלפון? אני רק הייתי לחבר בדבר. אני שומע הרבה התבטאויות היום בטלפון, לא מפסיק לצלצל, בא לי לשפור אותו כבר. בעניין של העלמת הטלפון או אובדן הטלפון. אז אני חייב... יכול להיות שהמשטרה... רגע, אני אשסע השנייה ואני אשאל שאלת ביניים. יכול להיות שלמשטרה אין עניין לתת את הטלפון, כי הטלפון מעיד עדות אחרת על השתלשלות העניינים? אני תכף אענה לך על השאלה הזאת, קודם כל אענה לך לעניין הזה של העלמה ואובדן. אני נוטה ללכת עם הפרקליטות במדינת ישראל, ולהאמין שהטלפון עבד ולא נעלם. זה שטויות, כזה דבר חשוב הולך לאיבוד. תעצור רגע, רפי. רפי יעצור, אני לא. כן, כן, לא. רפי יעצר מזמן כבר, אגב, אני ממשיך, זה בסדר. גבי, אני אומר לך שוב פעם, אני מעדיף לדון לכולה את המערכת המדינית ולא לחומרה בעניין הזה, ועד שלא יוכיחו שזה נעלם, אז זה עבד. אתה איתי? אז איפה אני? למה אתה מודאג אם אני איתך? אני איתך כל הזמן, אני קורא... נשמע לי ברקע איזשהו משהו. לא, מה פתאום, זה לא אני. אני קורא את אוזני בדבקות לדברים שלך, כי אני מנסה להבין את הסיפור הזה. אוקיי. לעניין המרכזי שאתה חותר אליו, שמה יש לטלפון כן או לא. נכון. מי כמוך יודע מה הם חורים ומה הם חורים שחורים. חורים, אלה חורים שאנחנו יודעים שאין בהם כלום. חורים שחורים, אלה חורים שאנחנו יודעים שכנראה יש משהו בחור השחור הזה. להגיד לך אם אני יודע שיש משהו בתוכו, אף אחד לא יכול להגיד לך. מה אילנה אומרת שהיא חושבת שיש בטלפון? יש הבדל בין לחשוב לבין לדעת. ברור. כי זה גם עבר הרבה זמן מאז, מה לעשות. ואם אילנה חושבת שיש דברים, אז תשאל את אילנה. אני אומר... טוב, אבל זה אבוד, אין טלפון, הטלפון הלך לאיבוד, ואנחנו נשארים עם חלל, נכון? אנחנו נשארים עם בעיה. ושהתבייש מי שלא שמר טוב על הטלפון הזה, כי זה היה מצג... אני אגיד לך עוד משהו מאוד מאוד חשוב. כן. חלק מחובר חקירה הוצאו מהטלפון הזה, והם חלק בתיק החקירה, אם זה הארד קופי. אני ביקשתי העתק דיגיטלי. העתק דיגיטלי יכול לאפשר לי דברים מעבר למה שרשויות הסלולר למיניהן, לא חברות הסלולר למיניהן, יכלו לספק לנו, שהם נמצאים על המכשיר עצמו, על החומרה, על הכרטיס עצמו. בין אם זה בסים, בין אם זה במכשיר. ואת זה פספסנו. אוקיי. ואני אומר, זה באמת יכל להוריד לחקירה האמת. אני מודה לך על זמנך, עורך הדין מוטי טימסיט, פרקליטה של אילנה רדה. זו הייתה שיחה מעניינת מבחינתי מאוד. תודה רבה לך. אתם יודעים שאנחנו מטפלים